ההתפרעויות של הערבים בליל שישי במחאה על המצב בעזה גלשו להסתה נגד חיילי צה"ל וממשלת ישראל. הקולות והמראות האלה דווקא בחיפה, עיר של דו-קיום, הפגנה שהפכה לזירת התנגחות בין ערבים ליהודים וגלשה לאלימות. המפגינים חסמו רחובות והתפרעו, כמה מהם אף עידו אבנים לעבר כוחות המשטרה, השוטרים נאלצו לפזר אותם בכוח, 19 מפגינים נעצרו, מנכ״ל מוסאוא ג'אפר פרח נעצר והושפז בבית החולים, לאחר שלטענתו בגלל אלימות השוטרים רגלו נשברה במהלך ההפגנה. הייתה שם הפרת סדר אלימה ביותר, מדברים על כיסאות שעפים, מדרחוב שלם שהופך לשדה קרב, אז ברור שהיה שם פעולה או אכיפת חוק והפעלת כוח. האם מישהו חרג מסמכויותיו, האם מישהו עשה משהו שהוא חריג וכו' וכו', ככל שזה יסתבר, אנחנו יודעים כמשטרה לטפל בדבר הזה, ולטפל בזה בתקיפות. מיד לאחר שפרח נעצר ואושפז, הגיע חבר הכנסת איימן עודה לבית החולים. חבר הכנסת תועד כשהוא מקלל את השוטרים, הוא מגיב באלימות לאחר שנאסר עליו להיכנס לבקר את פרח העצור. מי אתה בכלל? אני אלי כוחת את שוטר סיור בתחנת חיפה. אתה איך מפה? איך בלמד? אני חושב שצריך לפתוח בחקירה, להגיש נגדו כתב אישום, והוא צריך למצות את הדין בעניין הזה. לא יכול להיות שחבר כנסת במדינת ישראל יתנהל ככה מול שוטרים. זו לא הפעם הראשונה שג'אפר פרח מעורב בתקריות אלימות. הנה תיעוד מלפני שנה, שבה פרח מכה בכנסת פעיל ימין שתיעד אותו. מול המפגינים הערבים התאספו כ-300 ישראלים למחות על ההסתה כנגד מדינת ישראל וחיילי צה"ל. בין המפגינים השתתפה גם מפגינה ערבייה. חברי כנסת הערבים לא מייצגים אותנו, מייצגים את עצמם. אני הכל השפוי, אני הכל השפוי במצב, אני מבקש שכל בן אדם שחשובה לו הציונות, חשובה לו מדינת היהודים, שיגיע ויפגין לחיית בדגל ישראל. הייתי שמח לו חברי הכנסת מהרשימה המשותפת היו מתעסקים בבעיות של המגזר הערבי, של החברה הערבית, ולא מתעסקים בלהציס ולהטריס נגד חיילי צה"ל ונגד כוחות הביטחון. אחרי ההפגנה האלימה בחיפה, ערביי ישראל כבר נערכים לפרובוקציה הבאה. ביום שישי הקרוב צפויה להתקיים צעדת הסתה על אירועי הכפר טנטורה ב-48. למרות שבעבר הוכח כי טבח מעולם לא היה שם, למארגני ההפגנה זה לא באמת משנה. כן, ובאותו עניין אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לשר לביטחון פנים, גלעד ארדן. שלום ליטל. אז הפגנות סוערות ואלימות כלפי שוטרים בחיפה בסוף השבוע, ונראה שזו לא ההפגנה האחרונה שמתוכננת בעניין הזה. האם באמת הופעלה אלימות לא מוצדקת מצידה של המשטרה, כמו שטוענים מארגני ההפגנה? תראי, את השאלה הזו יכולה לבדוק רק המחלקה לחקירות שוטרים במשרד המשפטים, והיא הרי התחילה לשאול, לבדוק את ההתנהלות של המשטרה וגם את הנסיבות של פציעתו של ג'אפר פרח. אבל אני חושב שאין מחלוקת, וכל מי שהיה שם ראה שהיה מדובר בהפגנה שהפרה את החוק, הפגנה שגלשה לאלימות, השלכת אבנים כלפי שוטרים. לא במקרה בעלי עסקים מהמקום התקשרו להזיק את המשטרה, לא במקרה יון היב, ראש עיריית חיפה, לפוסט שבו הוא תקף את ההפגנה המסיתה הזו והאלימה. ואני חושב שאנחנו קודם כל צריכים לגבות את השוטרים שעושים עבודה מאוד קשה, מאוד לא פשוטה במהלך החג וסופי השבוע כדי לשמור על שלום הציבור, לשמור צירי תנועה פתוחים, צירי תנועה שבהם גם צריכים לעבור רכבי חירום, אמבולנסים, וכמובן אם יתברר לאחר בדיקה אובייקטיבית כן. שמי מהשוטרים מפעיל כוח שלא לצורך, אז מקומו לא יהיה במשטרה. כן, המשטרה ערוכה אגב להפגנות נוספות, כי הערבים שארגנו את ההפגנה מדברים עכשיו על הפרובוקציה הבאה, צעדת טנטורה שמתוכננת ליום שישי הקרוב. כן, תראי, המשטרה התמודדה בשבועות האחרונים עם אירועים מאוד מאוד גדולים, גם הפגנות בירושלים מול העברת השגרירות, גם שם הפגנה שהפכה להיות אלימה ובלתי חוקית בהשתתפות חברי הכנסת הערבים, ובעניין הזה אין הבחנה
כל הפגנה מתייחסים אליה באותה צורה. אנחנו רוצים לשמור על חופש הביטוי, אבל הפגנה כמובן שיש בה תמיכה בטרור ואלימות כלפי השוטרים וכלפי הציבור, ודאי שהיא תטופל בצורה לפי החוק ובלי שום הנחות לאף אחד. כן, אפרופו תמיכה בטרור, אתה ביקשת מהיועץ המשפטי לממשלה לחקור את חבר הכנסת איימן עודה אחרי שהוא תועד מתעמת עם שוטרים בבית החולים. תראי, איימן עודה בעיניי, למרות הפרצוף המסכן שהוא עוטה על עצמו והקול הבכייני, הוא אדם מסוכן ובזוי שפעם אחר פעם מגיע לאזורים כאלו שיש בהם מחלוקות כדי להסיט, כדי להציס. אדם שלא אומר מילה רעה לרוצח ההמונים אסד או על ארגוני הטרור של חיזבאללה וחמאס, ואין לו בעיה עם רצח של חיילי צהל ומתיישבי יהודה ושומרון, אבל הוא מגיע לשוטר שממלא את תפקידו, מקלל אותו, תוקף אותו, מפריע לו במילוי תפקידו. הגיע הזמן שהוא וחבריו יתחילו לשלם מחיר, ולכן פניתי ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה לפתוח נגדו בחקירה פלילית. אני חושב שכולנו צריכים לעשות הכל לקראת גם הבחירות הבאות, כדי שאנשים כמוהו לא יוכלו להתמודד לכנסת הבאה. כן, השר לביטחון פנים גלעד ארדן, תודה רבה לך. תודה ליטל, שיהיה המשך שבוע שקט.